3-0-3. אני 1.69 מטר. 68. קצת גונבת למעלה. אני רוצה שנראה מה זה אומר. בבקשה. סוזי, אז מה, כיף לך ככה? כן. אבל אני מרגישה רגשי נחיתות. סוזי, תגידי, איפה את רוצה בגדים? זה תלוי, יש חלק שתופרים לי, שאני הולכת ברחוב ואני צריכה מזל להיכנס לחנות ופתאום... אני הולכת לשבת, אני לא יכולה להמשיך לעמוד ל...